ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקלס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. טוב, חבר'ה, אז אנחנו מתחילים מאיפה שבדיוק סיימנו אה, בשיעור הקודם, אחרי שהתקענו את NPM מינית מינוס מינוס Y, עשינו איזה קונסולוג, והגיע הזמן אה, להתקין את המודול של האקספרס דרך ה-NPM. אז דבר ראשון שאני רוצה ממכם, זה שאתם בתוך הפרויקט, תקיעת פרויקט, שוב מי שלא סגור על איך הוא מגיע לתיקיית פרויקט, אני מזכיר לכם אחרי שיש לכם את הפרויקט קראנו לזה אקספרס אפס, כותבים זה שאתם רוצים, כותבים CMD וכותבים קוד רווח נקודה, אוקיי אז אחרי שאתם נמצאים בתיקייה הזאתי, השתחצו על קונטרול J כמו שאמרתי חוץ מהדיבה קונסול יש לכם את הטרמינל, אוקיי בדיוק כמו ה-CMD שם, אנחנו נרצה להתקין את האקספרס, אז פשוט אנחנו נכתוב NPM I express מה שיקרה, הוא בעצם יוריד לנו כמו קובץ זיפ ויפתח אותו בתוך התיקייה שלנו ובתוך תיקיית נוד מודולס כי ככה בעצם כל המודולים שאנחנו מתקינים מהNPM נמצאים שם ולנוד.js הרבה הרבה יותר קל לטפל אותם ולתקשר איתם אז דרך אגב, אה זה מלשון install רק שתדעו ואם אתם אף פעם לא סגורים כל כך איך זה עובד, לא עובד אז נגיד אחד לכתוב NPM express ובגוגל למצוא למשל איך זה בדיוק עובד, קודם כל אתם רואים, הוא בדיוק נותן את הדבר הזה, הוא גם אומר לכם כמה התקנות שבועיות יש לזה, שימו להם 16 מיליון, זה מטורף, כמה עמוד לזה נפוץ, וזה באמת גם איזה סביבת עבודה שרוב מפתחי הצד שרת בעולם אוהבים לעבוד מולו, אוקיי, ויש לנו כאן כל מיני הסברים וכולי, מי שרוצה, אבל כרגע אני אכתוב NPMI אקספרס בטרמינל ואלכם סנטר והוא בעצם יתקין לי את האקספרס. עכשיו, אני כבר אומר משהו, לפעמים אתם תקבלו ארור, במקום לקבל משהו כזה, הוורנינג זה עוד סבבה, תקבלו ממש ארור באדום כזה, אוקיי? אדום כה. אז אם זה קורה, אתם לוחצים למעלה ועושים עוד פעם npi express, או קוראים עוד פעם npi express, לוחצים enter. אתם יכולים להתקין את זה כמה פעמים, עד שאתם רואים שזה יתקין לכם. עכשיו, איך אני מזהה שזה יתקין? גם בנוד מודולס, כרגע זה לא כל כך נראה, אבל כן, אתם יודעים, גם בנוד מודולס הוא התקין כל מיני מודולים שקשורים לפאקד של האקספרס, שימו לב, אקספרס זה פאקדש פאקדש, זה אומר שהוא בנוי מכמה מודולים, אז גם אם הוא עודכן כל המודולים שקשורים לאקספרס, בנוד מודולס, וגם הפאקד ג'ייסון, שימו לב משהו מעניין, כתוב כאן dependencies, כלומר עצמאים, ואקספרס. בהמשך נראה שאנחנו נעביר בעצם את הפרויקטים שלנו למתכנתים אחרים, או לסופרוויזר או ללקוח, אז, או מעלים לגיטאב, אז אנחנו לא מעלים את כל הקבצים, אלא את נוד מודולס למשל לא מעלים, אוקיי? או לא שולחים. מה שכל השלכם להגיד רק את ה-package json lock ואת ה-package הרגיל ומי שמוריד את זה יכתוב פשוט בטרמינל שלו ב-CMD npm install ולפי ה-dependencies אה, בעצם ה-npm יודע את מה הוא צריך להתקין בשביל שהפרויקט הזה יעבוד אז זה למה ב�package json אתם רואים את הדבר הזה וזה גם כן יתקן את זה עפי. עכשיו הדבר הבא שאני רוצה לעשות הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה בעצם uh, להשתמש באקספרס אז אני עושה קונסט אקספרס שווה ריקווייר אקספרס מי שראה את הסרטונים מהעונה 9 סרטון 9 אז uh, מבין קצת פחות או יותר מה קורה כאן עכשיו אז אני מביא את האקספרס ושימו לב שאני עכשיו עושה אותו כמה שיותר נקי וגם בהמשך של הסרטונים שלי אתם תראו גם שאני עושה אותו כמה שיותר חכם מבחינת uh, כל קובץ על מה הוא אחראי אבל כרגע בואו ננסה להפעיל איזה משהו בסיסי הדבר הבא שאני הולך לעשות זה לעשות אימפורט למשהו שאתם מכירים כבר מהסרטונים הקודמים שלי שנקרא HTTP שבעצם זה מודול שהוא בילדין נמצא בנוד.js שימו לב הוא לא נמצא איפשהו בנוד מודול זה משהו שהוא מגיע בילדין עם נוד.js שמאפשר לי להריץ שרת אז עוד מעט אנחנו גם נתעסק איתו אוקיי okay, אז עשינו את האקספרס, שימו לב, האקספרס כן נמצא בנוד מודוס, אוקיי okay, ומה שנמצא בנוד מודוס, אני מזכיר לכם, אין צורך אה, לעשות עכשיו את התיקייה נוד מודוס וכולי, הוא יודע אוטומטית לקרוא אותו מהתיקייה, כי יש תיקייה כזה שנקראת אקספרס, אז הוא יודע לקרוא אותו, אוקיי okay, זה משהו שבילדים אין בתוך נוד ג'ייס. ועכשיו אני רוצה לעשות איזה משהו קטן, אני רוצה, יודע, בוא נעשה שנפעיל את השרת ואז נעשה שהאקספרס בבירת מחדל יחזיר לנו איזה ג'ייסון קטן. אז כדי להפעיל את הש נקרא לו פורט, כרגע הוא שווה 3,000, אחר כך אנחנו גם נעשה הגדרה שאם הוא זה שנמצא בשרת האמיתי כמו אירוקו, יזור או אחד מהשרתים האמיתיים של גוגל או מה שזה לא יהיה, גוגל קלאוד מה שזה לא יהיה, uh, בעצם הוא יזהה את הפורט ואז הוא ילך לפי הפורט הזה, אבל כרגע ניתן לו 3,000 אלפים שזו מחדל, זה מה שגם נהוג, ודרך אגב אם זה לא עובד לכם אז אפשר לעבוד לשלושת אלפים ואחת, לשלושת אלפים מה שבא לכם, והדבר הבא שאני רוצה לעשות זה uh, בעצם uh, להגדיר שרת אז eh, אני קודם כל מגדיר eh, משתנה שנקרא אפ שמשתמש ביכולות של האקספרס בהמשך תבינו בדיוק מה זה אומר היכולות של האקספרס אתם תראו כמה דברים שקשורים למידלוויר הגדרות של קונפיג שבעצם ממש חוסך לנו את מה שנתקענו בו בסרטון 8-7 בעונה 9 שהיינו צריכים להגדיר אם זה תמונה אם זה html וכולי אז בעצם האקספרס אחד מהדברים הוא יעשה את זה בשבילנו ויוסיף לנו עוד יכולות מטורפות נוספות שיש לו ומה אה, שנשאר לי לעשות זה להגדיר אה, משתנה שנקרא server שימו לב שכל עוד אני מייצר משתנה שאני יודע שבסופו של דבר הוא סוג של אובייקט או סוג של משהו שאני חייב אותו קבוע אז אני מייצר אותו בתור קונסט אם זה משתנה אני יכול לייצר אותו בתור לט. את הפורט אפשר ליצר אמת בתור לט במקום קונסט לא כזה קריטי ובסרבר Uh, אני עושה את מה שאנחנו ראינו כבר בסרטון 7 בעונה 9, HTTP, create server, אבל הפעם אני לא ישב פותח uh, פונקציה אנונימית, אלא יש לי פשוט את האקספרס עצמו עם כל היכולות שלו, אז פשוט אני כותב up ומה שנשאר לי זה בעצם להזין לפורט, אז הפורט שאנחנו נרצה להזין לו זה מן הסתם הפורט המשתנה שיצרנו שנקרא פורט Uh, ואם וה... הכל כמו שצריך, בגלל שהפקט ג'ייסון מזכיר לכם, הגדרנו אותו, שאמור להפעיל את ה-NodeUp, אז שילך לדיבאגר ועשה run and debug, Node.js ו... אם צריכים ללכת קונטרול G ולדיבאג קונסול, uh, קודם כל שימו לב שנכנסנו ל-event-loop, איך אתם מזהים את זה, לפי הקונטרולר, מזכיר לכם, אוקיי, זה אומר שנכנסנו ל-event-loop, אוקיי, שהוא בעצם uh, כל הזמן מאזין, וגם כאן למטה, הכחול הפך להיות כתום, ככה אתם מזהים כשאתם נמצאים ב-event-loop. אם הכל כמו שצריך, שאני אנסה עכשיו להגיע ללוקלוס 3000, אני אמור לקבל הודעה קצת מוזרה שנראית ככה. canot get/ slash, כי עדיין לא הגדרתי לו לאקספרס, express מה uh, לתת, אבל האקספרס עובד. אוקיי okay, חבר'ה, אם הגעתם להודעה הזאת, אני קצת אגדיל אותה כדי שתראו, אם הגעתם להודעה הזאת, זה אומר שזה עובד. עכשיו בוא נגיד לו שאם מגיעים לעמוד בית, במקרה הזה זה לוקלוס 3000, אבל נגיד אם הייתי מלא את זה למנקיס, אז זה, זה היה מנקיס U.I.L. או הייתי מלא את זה לשר"ק, שהדומיין שלו ynet, אז זה היה, ויינט, או, לא יודע, CNN, אז היה CNN. Uh, אבל כרגע uh, זה הדומיין שלנו, אז בואו נגדיר שאם נכנסים לדומיין שלנו בעמוד בית, נקבל פשוט Json, בהמשך נראה לכם גם איך אתם יכולים לשלוח את שתי מייל, אבל כרגע בואו נתחיל עם Json הכי בסיסי שיש. אז אני עושה את הפקודה הבאה, אני עושה up, שזה האקספרס עצמו, נקודה get, אני אומר לו ב-/, -slash. וכרגע נפעיל פונקציה אנונימית, בהמשך אתם תראו שאנחנו נעביר את זה לקובץ לקבוע... נפרד, מי שראה את הסרטונים של האקספרס הזה כמו ה-Rout, של ה-index users וכולי שהיינו שיינים בתוך תיקייה, אבל עוד לא מעט נעשה את זה. אני עושה את ה request response, אני מזכיר לכם עוד מעונה 9, שבעצם מה שקורה כאן, שרת מקבל מידע, שבדרך כלל זה מגיע מה-url או אתם תראו בהמשך כ-body בבקשות פוסט, ו response זה מה שהוא מגיב. אוקיי, אז כרגע אנחנו משתמשים ב response ושימו לב, במקום לעשות render או send או מה שזה לא יהיה, אני נותן json, זה משהו שהוא מגיע build-in עם האקספרס. יש לי את האפשרות ב response לעשות נקודה json, ובואו נכתוב כאן סתם איזשהו אה, אובייקט שיש לו את המאפיין שנקרא MSG מלשון message ונכתוב express work perfect וסתם נכניס איזה מספר רנדומלי אפילו את השעה של עכשיו 1135 ואתם אה, תראו שברגע אה, שאני אכנס עכשיו לכתובת ועשה רפרש אני מקבל את ההודעה הזאת וכבר סוג שהתחלתי לעשות API כי אפשר לעשות כאילו בקשה לזה ולאסוף אה, אובייקט עם המאפיין MSG אבל אוקיי, זו רק ההתחלה, עכשיו בואו נבין איך אנחנו עושים קצת דברים אה, מתקדמים יותר וחכמים יותר. אוקיי, okay, אנחנו לקראת סיום של הסרטון הזה, כמה דברים קטנים. יכול להיות שחלקכם שמרתם את הקובץ והוא לא יתעדכן לכם, הוא עדיין נשאר על הגט קנות, אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה בפייל file פר... אוקיי, okay, פייל Prevenices, KBORD Short Cuts, להגדיר שאתם עושים reset אה, לשרת שלכם אם לא עשיתם את זה או ריסטארט לשרת שלכם אתם רואים דיבר גריסטארט תחפשו את זה שבעצם זה יהיה S, כמו שאתם שומרים את הקובץ אז גם עושה ריסטארט לשרת ואז זה חוסך המון המון כאבי ראש אז זה דבר ראשון שתגדירו ואז כל מה שתעשו S, זה יתעדכן אוקיי okay, שימו לב אני אעשה קונטרולס רפרש זה עובד עכשיו אם לא עשיתם את זה ואתם לא רוצים להתעסק עם זה אפשר לעשות רפרש יש גם משהו שנקרא נודמון אני פחות ממליץ עליו אוקיי עדיף את מה שאני הר את התצוגה כמו אצלי, אלא רואה את זה דווקא ככה, פשוט כזה הודעה בשחור שכתובה בצורה הזאתי. זה חסר לכם את התוסף שנקרא JSON-formatter, פשוט תתקינו אותו, תחפשו את הדבר הזה בגוגל, תתקינו אותו, זה תוסף לכוח כמו האדבלוק שאתם מכירים, ובעצם יוצג לכם הדברים הללו ככה, אפשר גם דרך אגב לעבוד עם Firefox, וזה גם מוצג דומה למה שאתם רואים כרגע. אז זה כל הדברים החשובים. בשיעור הבא אני יותר אסביר לעומק אה, מה קורה כאן וגם נעשה דברים אה, יותר נכונים. טוב, חבר'ה, לפני שאנחנו שמים את הסרטון כמה דברים. אחד, אם אהבתם את המנקיס והוא עזר לכם, בבקשה שתפו אותו עם חברים שלכם וקרובי משפחה וכל אחד שאתם מכירים, כי בסוף היעד שלנו זה שכמה שיותר מעם ישראל ידעו הייטק, אוקיי? אז שתפו את זה וידעו גם טוב. שימו לב אמנם יש תחרות, אבל uh, יש כרגע נכון להיום יותר ביקוש של המעסיקים למתכנתים טובים ולכן אין לכם מה לפחד מלשתף את זה ולעזור גם לאנשים אחרים להרוויח משכורות הרבה הרבה יותר טובות מאיפה שנמצאים היום. זה אחד. שתיים, יש לנו את הקבוצת פייסבוק שלנו, אוקיי? היא נקראת עופר שלי מינסטאק. חבר'ה חפשו את זה בגוגל, עופר שלי מינסטאק, תמצאו אותנו, באנגלית כמובן. שימו לב uh, שאם יש לכם שאלה או משהו, אני בדרך כלל איזה כל יומיים נמצא כאן וגם אנשים אחרים יוכלו לענות לכם, uh, אז uh, תצטרפו לקבוצה. גם מדי פעם אני שם שם uh, סרטונים שלא נמצאים ולא חשופים uh, ליוטיוב, אז uh, זה חשוב uh, שתצטרפו. ודבר אחרון, uh, זה כמובן תעשו לייק לסרטונים שלנו ביוטיוב, ככה שאני אוכל להמשיך ולצלם לכם עוד ועוד סרטונים. אז זהו, ונתראה בסרטון הבא.